מסך הכתובות דף מ"ח, אנחנו נתחיל היום בסייעתא דשמיא בדף מ"ח עמוד א', שש שורות מלמעלה בנקודותיים. אומרת הגמרא, תנו רבנן, תני רב יוסף, שארה זו קירוב בשר. מה זה שארה? זה קירוב בשר, שלא ינהג בה מנהג פרסים שמשמשים את אותיהם בלבושיהם. זאת אומרת, זה לא דבר ראוי לעשות. מסייע לרבונה, דאם הרבונה אומר, אי אפשר יהיה לעני בבגדי ובבגדי, יוציא ויתן ונתן כתובה. שלא יגיד, שמע, אני רוצה דווקא להיות בצורה צנועה, לא. צריך להיות כמו שצריך. אומרת כבר רבי יהודה, אומר אפילו אני שבישראל, אז רבי יהודה, צריך לא לפחות משתי חללים במקוננת אחד. כמו שהגמרא במסכת ברית קטן אומרת, שבזמנם, ודיברתי את זה אז גם בלוויה של רב אברום גליבוב, אז זה היה שם מקוננים, מקוננות וכן אז זה הדרך. זאת אומרת, לא מקוננות, היה מקונן דווקא עם אורגן. אומרת הגמרא, מחלד התנא קמא סבר, אני לא. כוונה, זאת אומרת, תנא קמא סוברים שיכול לפחות אפילו יותר משתי מקוננות, משתי חללים ומקוננת אחד. שואלת הגמרא היחידה, איך מדובר כאן? איד אורחא, מה הייתה עמדת תנא קמא? האם הדרך זה לתת דבר כזה, אז מה הטעם של תנא קמא? הרי זה חלק, זה כלול בקבורתה של האישה, שהבעל חיה בקבורה של האישה. אומרת הגמרא, מה הייתה עמדת תנא קמא? דאמר לא. ואיד אליו אורחא, אם לא דרך להביא מינימום שתי חללים ומקוננת אחד, מה הייתה עמדת רבי יהודה? מה הטעם שרבי יהודה שמחייב? אומרת הגמרא, לא צריכה כגון אורחא דידי ולאו אורחא דידי. הכוונה היא כזאת. המשפחה שלה, הם היו עניים, היו מביאים או מקוננת וחליל, או רק מקוננת לבד. משפחה שלה יותר עשירים, מביאים שתי חללים ומקוננת אחד. אומרת הגמרא, אז אם כן, זה ככה. תנא קמא סבר כמינא עולה ואין אמו ואינה יורדת, הני מילי מחיים. זאת אומרת, כמו שמה שאנחנו אומרים, לקמן, בדף סמך א', אנחנו אומרים שעולה אימו ואינו יורדת, ולכמן עוד רגע נסביר מה הכוונה. דיינו הכוונה שכשהיא מגיעה אליו היא עולה ברמה ולא יורדת, דווקא מחיים, אבל לאחר מיתה לא אומרים ככה, זאת אומרת במקרה כזה היא נשארת ברמה שלה. רבי זה סבר אפילו לאחר מיתה, רבי סבר גם לאחר מיתה עולה אימו ואינו יורדת. הגמרא לכמן בדף סמך א' מדבר ככה, זה שכשאם אישה אומרת לבעלה, זאת אומרת אישה שהמשפחה שלה, הם מניקים את הילד. המשפחה שלו הם כבר יותר עשירים, והם נוהגים לא להניק את הילד, אלא הם מביאים מנקת, הם יותר מפונקים. אז הוא לא יכול להגיד, אני רוצה שאתה ניקי את הילד, לא, תביא מנקת. למה? מכיוון שאני עולה איתך ולא יורדת, אני מגיע לדרגה יותר גבוהה. אומרת הגמרא מהפכי זדה מהמרוק והלכה כרבי יהודה, הלכה כרבי יהודה שבמקרה כזה שעולה עמו אפילו לאחר מיתה. למה מהפכי זדה מהמרוק ומי שנשתתה? אומר מהפכי זדה בשם מרוק ומי שנהיה שותה. אז מה קורה? עכשיו הוא כבר לא יכול, זאת אומרת, בן אדם צריך לזון את אשתו ואת הילדים שלו. אומרת, מה, בית דין יורדים לחסיו וזנים מפרסים את אשתו ובנה ובנתיו. ודבר אחר, זאת אומרת, הם יורדים לחסיו וזנים את אשתו שהוא חייב, ואת בנה ובנתיו שהוא לא חייב, אבל בכל אופן יורדים לרכוש שלו כדי להביא להם מזונות, וחוץ מזה גם נותנים דבר אחר, והגמרא לכמן תסביר מה הכוונה דבר אחר. אמר לרבינא לרבשי, מה ישנה מהדתניא מי שהלך למדינת הים ואשתו תובעת מזונות, בית דין יורדים נכסיו וזנים מפרנסים את אשתו ולא את בנה ובנותיו. אומר, מה שונה מר עוקבא ממה שאומר הברייתא? הברייתא, וזה בעצם זה תנאים, הם אומרים ככה, מי שהלך למדינת הים ועכשיו אשתו תובעת מזונות, אז מה קורה? בית דין יורדים לנכסים שלו ונותנים מזונות רק לאישה ולא לילדים. אומרת הגמרא, אבל למה אתה אומר שאם הוא השתתה, נותנים גם לילדים? ושם כתוב, וגם בלא דבר אחר. את הדבר האחר גם לא נותנים. ונראה לכמן גם כן מה זה. אמר לה, ולא שאני לך בן יוצא לדעת, ליוצא שלא מדעת. אומר, סליחה, מי שלמה בן אדם שיוצא מדעת או הוא יוצא? הוא יודע שיוצא, ולא משאיר מזונות. אז מה הוא אומר? שהוא לא רוצה לזון. אז לכן, אשתו שהוא חייב מזונותיה, בית דין יורדים לחסיו כדי לקחת המזונות, בניו שהוא לא חייב מזונות הם, הם לא יכולים לרדת לחסיו, ושהיה גם בנם שנשתתה, עד עכשיו הוא זן את הילדים שלו ואת אשתו, אז כנראה שעכשיו הוא השתתה, גם זה הוא רוצה בדבר הזה, ומכיוון שככה, בית דין יורדים לחסיו כדי להכיל את אשתו ואת הילדים שלו גם כן. שואלת הגמרא, מהי דבר אחר? מה זה נקרא דבר אחר? רב חסדא אמר, זה תכשיט. עכשיו נסביר טוב. הכוונה, מה זה הדבר אחר שמדובר על הברייתא, שבברייתא כתוב ולא דבר אחר. זאת אומרת שהם לא נותנים דבר אחר. מה הכוונה שלא נותנים? אומרת הגמרא, רב חסדא אמר זה תכשיט. רב יוסף אמר זה צדקה. הכוונה, או לא נותנים תכשיט לאישה, תכשיט זה סוג של בושם שנותנים לאישה כדי שיהיה לה ריח טוב, ורב יוסף אמר שלא נותנים צדקה.
ועכשיו הגמרא אומרת, מאן דאמר תכשיט, מי שאומר שלא נותנים תכשיט לאישה, כל שכן צדקה, כל שכן שלא נותנים צדקה מהנכסים שלו. ומאן דאמר צדקה שלא נותנים, אבל תכשיט יבין אלה, נותנים את זה לאישה, יבין אלה, למה? זה לא ניחא לדתין, אבל שהוא לא נוח לו שתהיה מנוולת, הכוונה היא שלא, גם שהוא לא ציווה, בכל אופן אנחנו אומרים שהוא מעוניין שאשתו תהיה מכובדת. רש"י מביא פירוש שני, שאומר ולי נראה שמה מה שכוונה, מהי דבר אחר, הכוונה על דברי מרוקבה, שנותנים לה דבר אחר. שנותנים דבר אחר, מה זה נותנים דבר אחר? בן אדם שהשתתה, אז עכשיו או, כמו שאנחנו אמרנו, או שזה צדקה או תכשיט. אז מי שאומר תכשיט, אבל צדקה לאו דווקא, אבל מי שאומר צדקה, אבל וכל שכן שזה תכשיט, לתת את זה לאשתו, כי בן אדם רוצה שאשתו יהיה לה ריח טוב. אומרת הגמרא, אמר רב חייא בר אבינא אמר רב הונא, מי שהלך למדינת הים ומתה אשתו. בן אדם שהלך למדינת הים ומתה אשתו, בית דין יורדים נכסיו וקוברים אותה, לפי כבודו, זאת אומרת, הם קוברים אותה לפי הכבוד שלו, שואלת הגמרא לפי כבודו ולא לפי כבודה, הכוונה היא כזאת, סליחה, אתה אומר לפי כבודו ולא, משמע לפי כבודה, מה קורה עם הכבוד שלה יותר ממנו, זאת אומרת, הרי אנחנו יודעים שבן אדם, אם הוא נשא אישה ענייה, אז הוא צריך, היא עולה עמו, אבל אם הוא נשא אישה עשירה יותר ממנו, אז היא לא יורדת, הוא צריך לספק לה את מה שהיא צריכה, אז לפעמים אם כבודה יותר, מה טוב ומה נעים? אומרת לפי כבודו, לפי כבודו ולא לפי כבודה, אומרת הגמרא, אם אף לפי כבודו, הכוונה היא כזאת, באמת לפי כבודה, אבל אם כבודו יותר, אז אפילו לפי כבודה, ואת אומרת הגמרא, והקמה שמעלן, ומה שאנחנו אמרנו, ומה למדנו מהדבר הזה? עולה אמו ואינו יורדת, אמו אפילו לאחר מיטה. בא ללמד אותנו שעולה אמו ואינו יורדת אפילו לאחר מיטה, כמו שפסקנו כמו רב יהודה. אומרת הגמרא, אמר רב מתנה, אומר, אם מתה לא תקברו מנכסיו, שומעין לו. כוונה, הבן אדם לפני מיטת, בשעת מיטתו, הוא אומר, תשמע, כשאשתי תמות, לא רוצה שמהנכסים שלו, שהנכסים שלי, יקברו אותה. אז שומעים לו, מקשיבים לו. שואלת הגמרא, מה ישנה? כי אמר דנף לי נכסי כמייתמי. כי לא אמר נמי, נכסי כמייתמי רמו. אומרת הגמרא, סליחה. ודאי לא קובעים, אם הוא מת ראשון. כשאשתו תמות, ודאי שלא יקברו אותו מהנכסים שלו. בין אם הוא יגיד, בין אם הוא לא יגיד. למה? כי גם אם הוא לא יגיד, מי מקבל את הנכסים שלו? היתומים. והיתומים לא חייבים לקבור אותה. מה כן חייבים, במה כן חייבים לקבור אותה? אלה שיורשים ממנה את הכתובה שלה, כוונה הבנים שלה ולא הבנים האחרים שיש לו מנשים אחרות, הם אלה שחייבים לקבור אותה. אלא אומרת הגמרא, אלא האומר אם מת הוא לא תקברו מנכסיו, כוונה הבן אדם הוא אומר על עצמו, ברגע שהוא ימות, הוא לא רוצה שיקברו אותו מנכסים שלו, שכל הנכסים יחולו לילדים שלו, והוא מהצדקה, אין שומעים לו, לא מקשיבים לו, למה? לאו כל הימינו שיעשיר את בניו ויפיל עצמו על הציבור. תגיד לי, מה זה צריך להיות? אתה אומר, תשמע, אני רוצה את כל הכסף שלי לילדים שלי, אני את הקבורה שלי, החשבון הצדקה של הציבור. לא נותנים לך את הדבר הזה. עכשיו, אומרת המשנה, לעולם היא ברשות אב, עד שתיכנס לרשות הבעל לנישואים. היא ברשות אב, הכוונה היא כזאת. לדוגמה, בת ישראל שניסית לכהן, אז אחרי החתונה, אחרי הנישואין, לא אחרי ירוסין, אחרי הנישואין, היא יכולה לאכול בתרומה. עכשיו, צריכים לזכור דבר. יש הבדל, באמת מהירוסין, באמת היא יכולה לאכול בתרומה. אבל מה הבעיה? למה אנחנו אומרים שבת ישראל לא תאכל בתרומה בזמן הירוסין? יש שתי טעמים בגמרא לקמן. אחד, משום סימפון, דיינו הכוונה היא כזאת, שהוא מארס אותה לאישה, הוא עדיין לא יודע, פתאום הגיע לנישואים, הוא לא מכיר אותה טוב, הגיע לנישואים, פתאום הוא רואה מום, יש לה איזה פרוטזה, רגל מפלסטיק יש לה, אמרו סליחה, מקח טעות, מסתבר שהירוסין היה טעות, זו אפשרות אחד. אפשרות שנייה, זה שמה תמזוג כוס לבית אביה, לאחי אביה, מהכוונה היא כזאת, שאם הוא נותן לה תרומה, אבל איפה היא גרה? בבית של ההורים שלה. אז היא עלולה להגיד להם, בוא תשתו את היין הזה, בוא תאכלו את הענבים האלה, וזה ענבים של תרומה, היא בעצם בת ישראל, זה שתי הטעמים. אבל בכל אופן, כל זה נפקא מינה לגבי הגמרא. אז הגמרא אומרת בעצם, לעולם ברשות האב דהיינו שגם אם בת ישראל הכהן היא לא תאכל בתרומה, עד שהיא תיכנס לרשות הבעל לנישואים. דהיינו שיכנס לחופה לשם נישואים, שתהיה מסורה לרשות הבעל. עכשיו הגמרא מגדירה, המשנה מגדירה מה הכוונה שתיכנס לרשות הבעל לנישואים. מסר האב לשלוחי הבעל, הרי ברשות הבעל.
אם האב מסר אותה לרשות הבעל, ללכת לחופה, אז כבר נגמר הסיפור במקרה, היא כבר כביכול יצאה, אפילו שהיא עדיין לא יחסה לחופה, היא ברשות הבעל, ונראה לי כמה על מה היא יכולה לעשות עם זה. הלך האב עם שלוחי הבעל, או שהלכו שלוחי האב עם שלוחי הבעל, הרי ברשות האב. אם האבא הלך ביחד עם השלוחים של הבעל, או שהלכו שלוחי הבעל ביחד עם הבעל, אז כל עוד שהשלוחים של הבעל או הבעל נמצא, היא עדיין לא ברשות הבעל. וזה שאני אומר ברשות הבעל יכולת ליושה, לתמלה, לתרומה, להפרת נדרים. נראה לי כמה בגמרא, שהגמרא תסביר את המחלוקת בדבר. מסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל. מה קורה עם השלוחים של האב מסרו לשלוחי הבעל? דיינו, האב שתלך אותו עם השלוחים. אותה עם השלוחים, ואז השלוחים פגשו את השלוחים של הבעל, והעבירו אותה אליו, וכולולולולולו, ונסו, הרי היא ברשות הבעל. עכשיו, אנחנו נתחיל לפרט את המשנה שלב שלב. דבר ראשון כתוב, לעולם היא ברשות האב, עד שתיכנס ברשות הבעל. מה זה לעולם? תגיד, היא ברשות האב, שכנס לעולם, מה לעולם? אומרת הגמרא, מה היא לעולם? מה זה לעולם? אומרת הגמרא, להפוקה ממשנה ראשונה. דתנן, ראינו במשנה הראשונה בדף ב' עמוד א', ולכמה נראה את זה גם כן בדף נ"ז, אומרת הגמרא, הגיע הזמן ולא ניסו, אוכלות משלו ואוכלות בתרומה. זאת אומרת ככה, מה הדין? הרי בן אדם נותן לארוסה 12 חודש. אחרי 12 חודש, היא אומרת, קח אותי, לאישה, תיסע אותי, אני רוצה, הוא אומר, תשמע, אין לי זמן, אני רוצה עוד שבועיים. עוד שבועיים, אין בעיה. אז דבר ראשון, אוכלות משלו, ודבר ש... עכשיו הוא צריך לזון אותה, כי הוא דחה את החתונה, וחוץ מזה, גם כן אוכלות בתרומה. כי מייחד למקום, וכן זה הדרך. אומרת הגמרא, אז במקרה כזה, המשנה שלנו סוברת, כמה שמלן לעולם, הכוונה כל עד שברשות הבעל, כולל אם הגיע, שברשות האב, כולל אם הגיע זמן להינשא לבעל והיא לא נישאה, אז נכון שהבעל חייב במזונותיה, אבל היא לא יכולה לאכול בתרומה. אמרת הגמרא, כי אנחנו אמרנו ככה, מסר האב לשלוחי הבעל, הרי ברשות הבעל. זאת אומרת, עכשיו, כשמסר האב ברשות הבעל, אז היא נחשבת ברשות הבעל. אמרת הגמרא, אמרה מסירתה לכל חוץ מתרומה. רב אומר מסירתה לכל, מה זה מסירתה לכל? מסירתה למציאתה, להפרת נדריה, לקבור אותה, לכל החובות, אבל תרומה הוא לא יכול להכיל אותה. אומרת הגמרא, ורבסי אמר, אף לתרומה. ורבסי אמר, לא. אם מסר האב לשלוחי הבעל, אז גם כן, תרומה היא יכולה כבר לאכול. אומרת הגמרא, הייתי ורב הונה לרבסי, שואל רב הונה לרבסי, ואמרי לרב חייה ברב לרבסי. יש כאלה משה רב חייה ברב שואל את רבסי, לעולם היא ברשות האב, עד שתיכנס לחופה. אז אם כן, מה אתה רוצה להגיד לי? שברגע שמסרו שלוחי האב שלח אותם, נתן אותם לשלוחי הבעל, היא יכולה לאכול בתרומה? רק כתוב במשנה שהיא לא יכולה לאכול בתרומה עד שתיכנס לחופה, שעד אז היא ברשות האב. אמר לו רב, ולמה נאמין לאכול לא תזילו בתר איפך? מסביר אז רשי, רב אמר לתלמידים שלו, רב הונה, או רב חייה ברב, שזה הבן שלו, אמר להם, חבר'ה, איזה מין שאלה אתם שואלים? אמנם אני חולק על רבאסי, אבל איזה מין שאלה אתה שואל רבאשי, שהוא יכול להפוך את המשנה? אומר אתם, יכול לשינוי, לכו מסירה, יכול לשינוי ללכו, יכול לשנות לכם, מסירתה זו, כניסתה לחופה, הכוונה, מה זה כניסה לחופה? זה הכוונה, מסירה אותה לשלוחי הבעל. החופה, מה זה חופה? החופה זה בעצם נכנסת לרשותו, או לביתו, או לעשות את כמו שהחופה של היום. אז ברגע שהיא נכנסת לשלוחי הבעל, אז זה כבר נכנסת לרשותו. אז אם כן ראינו, רב אמר מסירתה לכל חוץ מתרומה, רבאסי אמר אף לתרומה, שמואל אמר לירושתה, שמואל אמר לרבותיי, המסירה מועיל רק דבר אחד, שאם ברגע שנמסר, שאם מתה בדרך, הבעל יכול לראש את הנידון שלו, שאף על פעם שלכמה נראה בדף נ"ג שאשתו הרוסה מתה, לא ירוש אותה, אבל כאן מכיוון שהוא כבר מסר את זה, אז האבא שהוא נתן את הנידוניה, הוא מחל מחמת קרבת הנישואים. אבל לגבי תרומה ולהפרת נדרים, שלא בשותפות, כמובן, כל שאר הדברים זה שייך לאב ולא שייך לבעל. ריש לקיש אמר לכתובתה. שמואל אמר לירושתה, כמו שאנחנו אמרנו שהבעל יכול לראש אותה, וריש לקיש אמר לכתובתה, שואלת הגמרא, כתובתה מה היא? אומרת הגמרא, מה זה כתובתה? די מתה ירית לה? שאם היא מת, אז היא מתה, אז הוא יורש אותה? נו, היינו דשמואל. זה בדיוק כמו ששמואל אמר, שהוא יכול לרש אותה. אמר רבינה, לומר כתובתה מאחר מנה. הכוונה היא כזאת, היא באה רבונה ואומר ככה, אם מסר האב לשלוחי הבעל, והיא נכנסת לרשות הבעל לכתובתה, הכוונה היא שאם הבעל ימות,
ועכשיו היא תתחתן עם מישהו אחר, אז היא לא נחשבת נשואה, אלא מה היא נחשבת? היא לא נחשבת בתולה, היא נחשבת נשואה, והיא מקבלת מנה ולא 200. אומר הזה רשי, לשבוי האלמנה מן הנשואים, שלא תקנו לחכמים אלא מנה מן הכונסה אחרי כן. זאת אומרת, מי שקונס אותה, מי שלוקח אותה אחרי כן, אפילו שהוא לוקח בתולה, שום דבר, היא מקבלת רק מנה. אמרת הגמרא, רבי יוחנן ורב חנינא דאמר תרווה ומסירתה לכל אף לתרומה. רבי יוחנן ורב חנינא בעצם סוברים כמו רב אסי, שאפילו לתרומה. אז בואו נסכם את העניין. כשאנחנו אמרנו שהאב מסר לשלוחי הבעל, אז לפי שיטת רב לכל חוץ מהתרומה, לפי רב אסי אף לתרומה, ולפי רבי שמואל לירושה, לפי ריש לקיש לכתובתה, וזה לא נפקא מינה כרגע, זאת אומרת, ורבי יוחנן אומר, ורב חנינא אומר, כמו רב אסי. שואלת הגמרא המיתי, ומקשה הגמרא על כולם, חוץ מעל שמואל. וגם על ריש לקיש, בעצם אין קושיה. אומרת הגמרא המיתי, וכך אומר התוספות. אומרת הגמרא המיתי, והלך האב עם שלוחי הבעל. יש ברייתא שאומרת, הלך האב עם שלוחי הבעל. או שהלכו שלוחי האב עם שלוחי הבעל, או שלשלוחי האב הלכו ביחד עם שלוחי הבעל, שעדיין לא יצא מרשות האב, או שהייתה לחצר בדרך ונכנסה עם עוללים, הכוונה הייתה לחצר, זאת אומרת, החצר שייך לה, ובדרך אז נכנסו לשם בחצר, אבל לא בדבור נסרים, סתם בתור אכסניה, בת אכסניה, בחצר, יש שם כמה חדרים. אף על פי שכתובתה בבית בעלה, גם אף על פי שהכתובה שלה, הכוונה כל הנידוניה, כבר האבא שם את זה בבית בעלה, מתה אבי הירושה. מתה, אז האבא יורש אותה, ואז הבעל צריך להחזיר את זה בחזרה הבעל צריך להחזיר את זה לאבא. מסר האב לשלוחי הבעל. אבל מה הדין אם מסר האב כבר לשלוחי הבעל? או מסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל, או שהייתה לא חצר בדרך. מה זה לא? אתה בן אדם עצמו, היה לא חצר בדרך לבעל. ונכנסה עמו לשום נישואים, אף על פי שכתוב, הייתה בבית אביה, אפילו שהאבא עדיין לא נתן את הנידון בבית אביה, מתה בעלה יורשה, ובאוויר עושים הובלות לבית של בעלה. במה דברים אומרים? כל זה במה דוברנו לירושתה, דווקא לגבי ירושה. אבל לתרומה, אין איש יכול בתרומה עד שכנס החופה. אומרת הגמרא, אבל לגבי תרומה, היא לא יכולה לאכול בתרומה עד שכנס החופה. אומרת הגמרא, תיופתא דכולא תיופתא תקושיא, גם על רב, שאמר מסירתה לכל חוץ בתרומה. גם על רב אסי שאומר אפילו לתרומה. וגם על רבינה, על גם הרבי יוחנן ורב חנינא, שסובר כמו רב אסי, בסדר? אז אם כן, במקרה כזה, אם כן, תיופתא דכולא תיופתא. זאת אומרת, זה ראייה רק לשיטת שמואל. שואלת הגמרא, עכשיו בוא נחזור בחזרה לבית. אגב הקשיא, אמרתי נכנסה עם עוללון. אמרת ככה, אם נכנסה עם עוללון בחצר שלה, אנחנו אמרנו, אז מה אתה אומר? אומר לך עוללון, הכוונה להתארח ולא לישון שם בתור נשואים. אומרת הגמרא, אתה אמר לדללון, אז אתה אמר לשם נשואים. אם דווקא, אם אמרו, טוב, אנחנו נכנסים בו להתארח. אבל אם נכנסו לשם נשואים, סליחה, אבל נכנסו סתמה, זה נחשב לשם נשואים. עם הסיפה, בוא נראה את הסיפה כשהבית הוא של הבעל. נכנסה עמו לשם נשואים. אז רק אז אנחנו אומרים שכבר הכל עובר לבעל. אומרת הגמרא, סתמה, ללין, אבל משמע מכאן שסתמה, זה ללון, תחליט. אומרת הגמרא, תחליט בין זה לזה. אמר רבה שסתמי, סתמי קטנה. כוונה, לא, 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 לא. זה לא שכשהיה הבית שלה, היא נכנסה עמו ללון. והבית הוא שלו, נכנסה לשם נשואים. אלא היא באמת בשתי המקרים נכנסה סתמה. וזה מה שהברייתא אומרת. סתם חצר דידה לליל. אם נכנסו לחצר שלה, אז הם באו להתארח שם וללכת. אבל סתם חצר דידי לנישואים. סתם חצר שלו לנישואים. אומרת הגמרא תנא. הברייתא אומרת, מסר האב לשלוחי הבעל וזינתה. הרי זו בחנק. אנחנו יודעים שנערה המאורסה בסקילה. וברגע שהיא ניסית, זה בחנק. עכשיו, מה זה ניסית? זה חופה. אבל מה קורה אם עדיין לא היה חופה? רק מסר האב לשלוחי הבעל, ובדרך זינתה. במקרה כזה, אומרת הגמרא בחנק. כמו מה? כמו נישואים. אומרת הגמרא, ולא בסקילה כארוסה. אומרת הגמרא, מנין אמין, מאיפה לומדים את זה? אמר עמי ברחמה אמר קרא. כתוב לזנות את בית אביה. וזה מדובר שם לגבי נערה המאורסה. שהוציאה עליה בעלה שאמרה, כתוב והוציאו את הנערה על פתח בית אביה, וסקלו אנשי רב האבנים ומתה, כי עשתה נבלה בישראל לזנות בית אביה, ובהרתה הרע מקרבך. מה זה לכוונה לזנות בית אביה? פרט לשמסר האב לשלוחי הבעל. הכוונה, כשאני אומר שעשתה נבלה לזנות בית אביה,
למה אתה צריך להגיד לזנות בית אביה? אומרת הגמרא, כדי להגיד לנו שאם האב כבר מסר לשלוחי הבעל, זה כבר לא נקרא לזנות בית אביה. אומרת הגמרא, מי אמר לך, ואם הפרט שנכנסה לחופה ולא נבהלה? אולי נגיד, מה זה לזנות בית אביה? הכוונה היא שהיא נכנסה לחופה ועדיין לא נבהלה. אבל אם היא עדיין לא נכנסה לחופה בכלל, אולי זה לא נקרא בגדר לזנות בית אביה, ועדיין היא תהיה חייבת בסקילה. כמו נראה המורסה, אומרת הגמרא, אמר לי, עמי, חופה בהדקטיב, הוא אומר, לא, לגבי חופה כתוב בפירוש בפסוק אחר. למה? מה כתוב? כי היא הנערה בתולה מורסה לאיש. אז אתה לומד מדבר כזה. מה זה, ואז היא מקבלת סקילה. בסדר? אז עכשיו, נערה ולא בוגרת, בתולה ולא בעולה. מה זה מורסה ולא נשואה? שואלת הגמרא, מה היא נשואה? אם אתה אומר מורסה ולא נשואה, מה זה נשואה? הנה מנשואה ממש, הכוונה שהיא בעולה. היינו בתולה ולא בעולה, אז כבר מה שאמרנו מקודם, בתולה ולא בעולה. אלא לאו שנכנסה לחופה ולא נבעלה. אלא ודאי מדובר שמה, בתולה ולא בעולה, הכוונה היא נשואה, ארוסה ולא נשואה, הכוונה שנכנסה לחופה ולא נבעלה. אז מכיוון שיש לנו פסוק אחד, שנכנסה לחופה ואינה ולא נבעלה, אז אתה חייב להגיד לי ממה שכתוב בפסוק שאנחנו אמרנו לזנות בית אביה, משמע שמסר מסר את האביה לשלוחי הבעל, כי אתה לא יכול להגיד שכבר נכנסה לחופה, כי נכנסה לחופה, כבר לומדים את זה לגבי נשואה ולא בעולה. שואלת הגמרא, נשואה ולא ארוסה. אומרת הגמרא, ארוסה ולא נשואה. ואמא, היכי דהדרה לבינה שהדרה למילתא. עכשיו הגמרא אומרת, שואלת שאלה אחרת. אולי נאמר, אתה יודע מה? היא הולכת ביחד עם שלוחי האב, היא חייבת חנק אם היא זנתה. מה קורה אם באמצע הדרך אומרת, חבר'ה, אני חוזר את הביתה. רוצה לחזור הביתה. מה הדין? אולי באמת חזור בחזרה, שתהיה ארוסה רגילה, ואז היא תהיה בסקילה? אמר רבא, לא, הוא כבר פסקה תנא דבירא בישמעאל. זה כבר זה, פסק לנו תנא דבירא בישמעאל, שהיא לא יכולה לחזור, היא כבר לא חוזרת לסקילה. תנא דבירא בישמעאל, כתוב ככה, לגבי הפרת נדרים. הפרת נדרים, אנחנו יודעים שהאבא יכול להפר את הנדר לבת שלו, כל עוד שהיא קטנה ואפילו היא נערה. והבעל יכול להפר לאשתו, אבל אם יש בחורה בוגרת, או אלמנה שכבר מת בעלה, אז ודאי שאין לה מישהו יפר אותה. אומרת הגמרא כתוב, ונדר אלמנה וגרושה, כל אשר אסרה על נפשה יקום עליה. אומרת הגמרא, מה תלמוד לומר? אומרת הגמרא, סליחה, בשביל מה צריך את הפסוק שיגיד לנו, ונדר אלמנה וגרושה, כל אשר אסרה על בעלה, נפשה יקום עליה. מה צריך להגיד את זה? והלא מוצאת מכלליו, הוא מוצאת מכלל בעל, הרי היא לא, אין לה אבא, אחי היא אלמנה, אלמנה מדובר כאן אלמנה מן 20, ואין לה כבר גם אבא, אומרת הגמרא, שהיא יקפר לה את הנדר, אומרת הגמרא, אלא חייבים להגיד, שמשהו מדבר ונדר הגמרא גרושה, מדובר, אלא הרי שמסר האב לשלוחי הבעל, או שמסרו שלוחי האב לשלוחי הבעל, הכוונה שכבר האבא מסר לשלוחי הבעל, ונתערמלה בדרך, הוא נתגרשה, אומרת הגמרא, שבמקרה כזה ונתערמלה נתגרשה, איך אני קורא בה? בית אביה של זו או בית בעלה של זו? מה נקרא לה? האם נקרא שחוזרת לבית אביה ואז אבא שלה מפר את הנדרים שלה? או שאני אומר שהיא בית בעלה ואז בעלה כבר מת, אז אף אחד כבר לא יכול להפר את הנדרים שלה, אלא לומר לך, כפי שיצא שעה אחת משותף, שוב אני יכול להפר לה. זאת אומרת, מכיוון שיצא שעה אחת משותף, אין אף אחד שיכול להפר לה יותר, זאת אומרת עכשיו בעלה גם לא יכול להפר לה אחרי שהוא כבר מת, וגם אביה לא יכול להפר לה, זאת אומרת היא לא יכולה לחזור בחזרה לרשות האב, ואז אם כן, אם האבא מסר, אז זה נהיה בחנק, אם היא חוזרת בחזרה, נשארת בחנק. אומרת הגמרא, אמר רב פאפא, פאננה מתנינה, אומר רב פאפא, יש לנו כאן ראיה, יש לנו עוד, אנחנו גם שנינו כמו שתנא דבירא בישמעאל אומר, דהיינו כמו ש... ברגע שברגע שמסר האב לשלוחי הבעל, אז היא בחנק. כתוב הבעל נערה מורסה, אינו חייבת שתהיה נערה בתולה מורסה. והיא בבית אביה. אומרת הגמרא ככה, בשלם הנערה ולא בוגרת, בתולה ולא בעולה, מורסה ולא נשואה. מה זה בבית אביה? בשמיה ולא והיא בבית אביה? למיעוט המאי? למה למיעוט המסר האב לשלוחי הבעל? וכי זה לא הבעל למעט שהיא צריכה להיות בבית אביה, אבל אם המסר האב לשלוחי הבעל, כבר היא לא בבית אביה, היא חייבת חנק. אמר נחמן, בר יצחק, אף ענה למתנן, גם אנחנו למדנו את זה. כתוב על בעל אשת איש, כיוון שנכנסה לרשות הבעל, לנישואין, אף על פי שלא נבעלה, הבעל הרי זה בחנק. אומרת, אם נכנסה לרשות הבעל בעלמה, מדובר כאן אפילו שלא נכנסה לחופה. אם כן שמע מינה, שמדובר כאן שרק נכנסה לבית אביה, לבת בעלה לנישואין, גם אם לא נכנסה לחופה, אז זה היא בחנק. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אנחנו נמצאים עכשיו, איך קוראים לזה? אנחנו נמצאים עכשיו בשמיטה, שבשמיטה אנחנו אמרנו
הולכים בתר חנתה בפירות, בתר לקיטה בירק, ירק הכוונה, ולגבי קטניות, קטניות ותבואה, זה עד כדי שיגדלו שליש, לדעת לפי איזה שנה הם הולכים, שנה שישית, שביעית או שמינית. עץ אתרוג יש לו כמה תכונות שבהם הוא שווה לשאר אילנות, אולם מאידך יש לו תכונה שבהם שווה לירק, שהאתרוג דבר ראשון גדל על כל מים, שאין די לו במי גשמים, אלא משקים אותו במים שובים כירק. עניין זה יש בו השלכות לגבי קביעת פרי האתרוג כגדולי שביעית כדלהלן. זאת אומרת, בעצם ככה, לירקות משקים אותם כל מים כל השנה. תבואה, פירות, הם יכולים להסתדר, גם משקים אותם, אבל יכולים להסתדר רק עם מי גשמים, בדרך כלל. אז עכשיו, לגבי הוא, יש לו גם כתכונה שהוא גדל על כל מים, כמו ירק. אף על פי שהוא בעצם פרי ויש לו חנתה, אז לכן, פרי האתרוג שחנת בשנה השביעית, גם אם נלקט בשנה השמינית, יש לנהוג בקדושת שביעית שכשאר פירות האילן, שהקבוע בה הוא החנתה. זאת אומרת, אם הוא חנת בשביעית, אם הוא יצא לשנת השמינית, אז הוא עדיין נחשב בגדר שביעית. אבל אף על פי שבשאר הפירות האילן, פרי שחנת בשנה השישית ונלקט בשנה השביעית, אין נוהגת בקדושת שביעית. בכל מקום, אתרוג שחנת בשנה השישית ונלקט בשנה השביעית, מחמירים לנהוג בקדושת שביעית כדין הירק הנלקט בשנה השביעית. בעניין אילנות של פירות הדר, לימונים, תפוזים וכיוצא בזה, כתבו הפוסקים שאף על פי שדומים בכתובתם לעץ האתרוג, שמשקים אותם כמו אתרוג והפירות שווים לאתרוג בבניין הפרי גם כן, אז עכשיו מכל מקום דינם כשאר אילנות, בכל אופן ובכל אופן הקובע הבאים הוא הכנתה. על כן פירות אלה שחנתו בשנה השישית, גם אם נלקטו בשנה השביעית, אין נוהגים בהם קדושת שביעית, וכשחנתו בשביעית, גם אם נלקטו בשנה השמינית, נוהגים בהם קדושת שביעית. אומר החזוני שיש לסבור בזה על דעת הראשונים שגם באתרוג הולכים אחר חנתה ואין מחמירים ללך בו גם אחר לכיתה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.